כל כך רציתי לצאת מהתחום שאני נמצאת בו. התחלתי לעשות הסטאז' ואני רוצה להגיד לך שמסטאז' לסטאז' גם האימהות מראות את זה ביומן העצמה ורושמות לי, תקשיבי, זה פשוט מדהים. את גם יועצת זוגית, כמה משפחות כבר עברו תחתייך? כרגע יש לי 6 משפחות. לא מספר כמו לראות התוצאות, זאת אומרת, ברגע שאת רואה שיש שינוי בבית, מבחינתי כאילו זה לסגור את היום בהרגשה שעשיתי משהו כאילו בעולם הזה. את מאמינה שהשינויים שקורים שם זה בעיקר בגלל השיטה? לחלוטין. כשמישהו מלווה אותך בעצם 3 פעמים בשבוע על ידי כתיבה שאת ממש רושמת לו את כל הסיטואציות, טובות ופחות נעימות, הוא ממש לומד מזה, הוא מפנים את זה. החומר נכנס בצורה הרבה יותר נכונה לדעתי ועובר לילדים בצורה יותר מדהימה. מה לדעתך הטיפ הגדול למישהי שמתלבטת ולא בטוחה, שהיא קצת הגיעה כמוך, סקפטית לגבי השיטה, ומה לדעתך הטיפ שיש לך לתת לה? אני חושבת שהטיפ הכי נכון זה לשמוע אותי כרגע ולדעת שזה זה, זה פשוט להאמין בזה. השיטה הזאת מיישמת את עצמה, היא עובדת, היא מוכחת.